ילידת ברזיל. למשפחה ממוצא פולני, חונכתי באיטליה וגדלתי בארץ בשכונה של תימנים. אז כששואלים אותי מה המסורת המוזיקלית שהשפיעה עליי, קצת בעייתי להחליט. שילו, היהודי הנודד, לגמרי. כפי שרחל אמרה, אני מרכזת את מגמת המוזיקה בתיכון ברטוביה, וכל השאר, כל מה שהיא אמרה זה נכון. ביד בן צבי, שכחת מקום אחד, אני מרכזת את מפגשי פייטן הגן, שאני אדבר על זה בהמשך. ובשנה שעברה קיבלתי גם מינוי של יושב ראש ועדה ליישום מסקנות ועדת ביטון בתחום המוזיקה במשרד החינוך. איך הגעתי בכלל לפיוטים, פולניה, שמשפחה שלי הקודם היה טננבוים, כן? גם על האור זה לכתר, של בעלי אמנם, אבל איך אני מגיעה לפיוטים? לפני 20 פלוס שנים, למדתי פה לתואר השני בבר אילן, ולמדתי שני קורסים ששינו לי את העולם, העולם המוזיקלי. קורס של מוזיקה של יהודי ספרד עם פרופסור אדווין סרוסי, וקורס באתנומוזיקולוגיה ועבודת שדה עם דוקטור אל שי, זכרה לברכה, וגיליתי עולם חדש לגמרי. לא ידעתי בכלל, בוא נגיד שאני מאלה שאם ישמעו מוזיקה ערבית ברדיו, העברתי תחנה. וגיליתי עולם חדש, מרתק, גם אינטלקטואלית, גם מוזיקלית, ואמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות. אחר כך במשך 20 שנה עזרתי ליעל ולרחל ממש טיפה בסוף להפיק סדנאות אתנו-מוזיקולוגיה שבהם הקלטנו בכל שנה קהילה אחרת. וזהו, ומאז אני בעניין הזה. אני אתחיל בלשיר משהו. ואתם מוזמנים להצטרף אם תזהו. אני לא אנגן בפסנתר, אני לא כזאת. מה משותף לכל הפיוטים? אדון עשה ליחות, בוחן לבבות, גולה עמוקות, דובר צדקת, חתנו לפניך, רחם עלינו, עננו אלוהי אברהם, עננו בפצירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. רפצירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. אתה ראשי שורך על שי, ותן כוח לנפשי, אתה ראשי שורך על שי, ותן כוח לנפשי. כי הנה כחומר ביד היוצר, ברצותו מרחיב וברצותו מקצר. כן, אנחנו בידך, חסד נוצר, לברית הבית, ואל תפן ליצר. ברוכים אתם קהל אמוני, וברוך הבא בצל אדוני. אמן הללויה, אמן הללויה, אמן הללויה, אמן הללויה. טוב, החידון הוא, מה משותף לכל הדברים האלה? בוא נגיד שהתשובה נמצאת בגוף שם ההרצאה, שקוראים לה שירים משורשים. זה כל הפיוטים האלה, מתוך 57 פיוטים שנמצאים בשלושת הספרים מתוכנית שירים ושורשים, הספר הרביעי יהיה מקוון, והשבוע רק ישבנו על פתרון לאתר יהודי, שבו התלמיד יוכל להיכנס לספר וממש לעשות פעילויות אינטראקטיביות. והכוונה גם להעלות את שלושת הספרים הקודמים לאתר הזה. שירים ושורשים
שתדעו מה זה, תוכנית רב-תרבותית בינתחומית שמיועדת לבתי ספר יסודיים וחטיבות הביניים, כוללת פיוטים של קהילות ישראל השונות, ובהתאמה ישנם בתי ספר תיכוניים שמתאימים את התוכנית ומלמדים אותה גם. מה כוללים הספרים? בכל ספר ישנן 7-8 קהילות, לכל קהילה 2-3 פיוטים, לכל פיוט, אני בודקת את השעון, ראיתי שרחל מסתכלת, לכל פיוט יש פעילויות טקסטואליות, פעילויות מוזיקליות, ולכל הפיוטים ישנם תווים ודיסק עם ביצוע אותנטי. למשל, דוגמה לשער לקהילה, שער רביעי של איטליה, פיוט הוא כלי נגינה, יש שער שמיועד לכלי נגינה שונים, מילות הפיוט, פירושי מילים, אל תשכחו שזו שפה שהילדים לא רגילים לה, על הפייטן שכתב את הפיוט, פעילויות שקשורות לטקסט, למשל, באיזה מועד לדעתכם נהגו לשיר פיוט מסוים, או חריזה. דיון בנושא ערכים, ביקור חולים במקרה בפיוט של רפת סירי, התאמת צליל לתמונה, התלמידים שומעים נגינה של הכלים, מזהים איזה כלים, ואחר כך הכלים מופיעים, שומעים את ההופעה של הכלים בקטע מוזיקלי, והם צריכים למספר, אחרי שהם זיהו כבר את הגוון, איזה כלי מופיע מתי. מי מבצע? סולן, מקהלת, שירת מענה, מושגים מוזיקליים כמו כלים מלודיים, כלים מקצבים, מנגינה נודדת, איך מנגינה שהייתה באיטליה, פתאום שרים אותה בצפון אפריקה ואחר כך שרים אותה בטורקיה או בוונציה, גלגול. עבודה עם סרגל חקר, אחרי שהילדים קיבלו מושגים ראשוניים, הם יכולים לעבוד באופן עצמאי על פיוט, כמובן בכיתות הגבוהות יותר, ה'-ו', שירת יחיד, שירת מענה, האם זה סילאבי, מליסמטי, כולם פה מתחום המוזיקה? שאני לא אדבר סינית, אוקיי. האם יש צליל אחד על עברה או יותר צלילים? האם יש סלסול, מה שאנחנו קוראים על עברה, או איתור של צלילים על עברה? מפגשי פייטן הגן, שזה התחום שאני אחראית עליו ביד בן צבי. בתי ספר שמלמדים פיוטים מתוך תוכנית שירים ושורשים יכולים לקבל מפגשים ללא עלות עם פייטן ונגן, במסגרת מפגשי פייטן הגן, בכל מפגש 20 עד 42 תלמידים, כלומר כיתה, וזה שיעור אחד. אפשר לקבל כמה מפגשים שצריך לפי מספר הכיתות שלומד את התוכנית שירים ושורשים. והפייטנים מבצעים עם הילדים את הפיוטים שהם למדו במסגרת שיעורי המוזיקה. הפייטנים מסבירים ומנגנים בכלי הנגינה האותנטיים, וגם מלמדים אותם פיוט חדש. אוקיי, יפה. למה אני צריך את זה? למה בכלל ללמד את התוכנית הזאת? ולכן כתבתי עבודת דוקטורט. מוזיקה רב-תרבותית בחינוך הממלכתי והממלכתי-דתי בישראל, תוכנית שירים ושורשים כמודל להקניית ערכים. העבודה מוקדשת לדוקטור יעל שי, זכרה לברכה, שהנחתה אותי בהתחלה, ואחר כך פרופסור דוב שוורץ מהמחלקה למחשבת ישראל, ודוקטור רחל קולנדר היקרה, שבלעדיה לא הייתי מסיים את הדוקטורט הזה. מבחינה רגשית, את החזקת אותי, בוא נגיד ככה, נכון? חשיבות המחקר היא בשינויים, בהצגת השינוי שהתוכנית הזאת גורמת לתלמידים בהקניית ערכים. המחקר מתבסס על שיטת המחקר האיכותני, איכותי, תלוי לפי איזה תיאוריה, התבצע בקרב 15 מורים שמלמדים את תוכנית שירים ושורשים בבתי ספר יסודיים, ממלכתיים וממלכתיים דתיים, ממחוזות שונים, מרכז, פריפריה, צפון, קיבוצים, מושבים, ערים, והמורים הם אלו שרואינו ומציגים את הפן שלהם וגם את מה שהם חושבים שקרה לתלמידים. מאז 2003, אז התחלנו, השתלמו בה כ-200 מורים בתוכנית, והיום אפשר להגיד, היום זה תשע"ה, היום כבר יש יותר מ-150 בתי ספר מלמדים, ובשנתיים האחרונות משרד החינוך הוציא, יש תוכנית חדשה של תרבות יהודית ישראלית, וגם הם השתתפו בזה, והם גם כן מלמדים פיוטים מתוך התוכנית, כשאני כותבת מערכים מותאמים למורים שאינם מורים למוזיקה. כלומר, זה מתבסס יותר על האזנה, וככל שהתלמידים מאזינים יותר, מבלי שמורה שהוא לא מוזיקאי ישיר בפניהם, כי יכול להיות שהוא יזייף,
אז על פי ההזנה ופעילויות תוך כדי ההזנה, הם גם לומדים והילדים שרים, ומקבלים מפגשים של פייטן הגן. הנושאים שעלו במחקר, הבנת האחר, הזהות האישית, העצמת התלמיד, קשר רב דורי, קבלת האחר, אמפתיה, ביקור חולים, כבוד לאחר, הפחתה באמירות גזעניות, דיאלוג במקום דעות קדומות, הפחתת בעיות משמעת בשיעור, דיונים ודיאלוגים, חיזוק קשרים חברתיים. ואני רוצה לקרוא כמה מהציטוטים, כי זה באמת מה שמעניין. יש לי יותר מודעות. האמת, האתיופים, אני חשבתי שחוץ מהמדבר לא היה להם כלום. ופה פתאום נפתח לי ערוץ אחר כשראיתי על העדה שלהם. זה פשוט אחרת. זה גורם לך להתייחס אחרת לילד. אני יודעת עכשיו מאיפה הוא בא, מה הרקע שלו. זהות אישית. זה מורה אמרה על הילד. מורים מדווחים שהתוכנית משפיעה על קבלת התלמידים את זהותם האישית. דיברנו על משהו, וילד אחד אמר לי, אני תמיד הייתי מתבייש מהעדה שלי. ופתאום הוא מבין את המשמעות של העדה, והוא אומר, עכשיו אני לא מתבייש בעדה שלי וגם לא במוזיקה שלי. את מבינה? פתאום הם אומרים שהם מתייחסים לעדה שלהם אחרת, לעדה של עצמם. קודם הם היו אומרים, אני מתבייש מהעדה שלי. זה ארוך, אז אני אדלג. קשר רב דורי. היתרונות הם חיבור של הילדים אחורה אל המשפחה, אל הסבא סבתא. אני רואה את הקטע של הדילוג על ההורים. הילדים, הנכדים, מדלגים על ההורים ומגיעים לסבא סבתא ועושים איזשהו חיבור. זה דבר מדהים. והם לומדים איך לשייך את זה לעולם שלהם. וזה שייך לעולם של סבא סבתא. קבלת האחר. לא, את זה אני אדלג. ערכים. זה חשוב. שרתי קודם את רפת צירי. והילדים, זה אחד הפיוטים שהם אהובים על, על הילדים בבתי הספר, והמורה מספרת על מקרה שקרה לה. אבא שלי פשוט היה חולה, ואני הייתי בשיעור בכיתה ד', ושבע דקות לפני הצלצול אני מקבלת טלפון מאחי מבית חולים. הוא אמר, תשמעי, רופאה ראתה את אבא ואמרה שכדאי להשאיר אותו בבית חולים, אבל היא לא בטוחה שהוא יצא משם בחיים. ואני פרצתי בבכי, ולא יכולתי לעצור את זה. ואני הסתובבתי על הלוח וכשהילדים שואלים, מה קורה? שלוש מילים יצאו מפי. אבא שלי הולך. אני, כי אני הבנתי שזאת ההתחלה של סוף. חצי דקה הייתה דממה. פתאום תלמידה אחת אמרה, המורה, רפת צירי. והילדים התחילו לשיר את רפת צירי, והם לא יצאו, היה צלצול. וכיוון שזאת שירת מענה וכל אחד רצה לתרום משהו, עשינו כמה סיבובים עד שכל אחד מהתלמידים, מ-36 תלמידים, כל אחד מהם שר סולו. הם לא רצו לצאת. לצערי, המורה הזאת נפטרה לפני כמה שנים. דלת. כן, כן. אבל הם הפנימו את המשמעות של הפיוט הזה. ושרו לה את זה באופן כלומר, ככה, זה יצא להם, לא חשבו על זה. הפחתה באמירות גזעניות. למשל, לפעמים קושי, קושי אומרים, ירוסי. זה בהתחלה ואחר כך זה נרגע העניין. זה היה מאוד קשה כשהאתיופים נכנסו אלינו, אבל עכשיו הם חברים, היא משפיעה הרבה, התוכנית. קודם כל, התוכנית הזאת רב תרבותית, מכל קצוות תבל, מכל העדות. אז נפגשים כל העדות, ואחד לומד על השני, על השורשים שלו. כי מה שהם עכשיו, הם עכשיו בארץ. הם לא שונים זה מזה, אבל לומדים קצת יותר להבין, וכבר לא צועקים, אמא שלך מרוקאית מסריחה. כבר לא, אין דבר כזה כבר. אז כבר טוב, כבר אין ביטויים שקשורים לעדה. המסקנות, אני אקצר במסקנות, כי יש הרבה מסקנות פה. היא מחנכת לערכים, מטמיעה את זה גם בקרב המורים, גם בקרב התלמידים, פתיחות, סבלנות, סובלנות, קבלת האחר, מעודדת פלורליזם, רב תרבותיות, גורמת להפחתה באלימות מילולית ובאמירות גזעניות, מטמיעה מנהגים במעגל השנה היהודי, מטמיעה ערכים לאומיים, מחברת מורים ותלמידים לשורשיהם, לזהותם האישית ולסביבה, יש לי עוד רבשה, מובילה לדיונים מוזיקליים ולדיונים חברתיים, מובילה לחיזוק קשרים חברתיים בקרב התלמידים ובקרב המורים, משפרת את האקלים הבית ספרי, מובילה להעצמת התלמידים בבית הספר, אבל גם בבית, בקרב בני המשפחה, מחזקת את הקשר הרב דורי, התוכנית מובילה למרבית הפלא להעצמת המורים, כי המורים מביאים את תוכנית פייטן הגן, ואז כל המורים רוצים להשתתף, ופתאום אומרים, וואו, מורה למוזיקה גם יש לו איזה מקום פה, זה לא אחד שמפילים עליו תקסים, תעשה מה שאמרתי לך, יש לו משהו סיימי שלו.
מפגשי פייטן נגן מהווים חלק בלתי נפרד ומדרבן ללימוד תוכנית שירים ושורשים, וכל אחד יכול ללמוד פיוטים. לא משנה, אתה לא צריך להיוולד לתוך זה, ואני הדוגמה לכך. המלצות. חשוב שמשרד החינוך יקנה למקצוע מוזיקה שעות רבות יותר, ושהוא יהיה חובה במערכת החינוך ובכל הכיתות. צריך להבטיח את מקומה של תוכנית שירים ושורשים בתוך תוכנית הלימודים, וחשוב להכניס תוכניות נוספות שעוסקות במוזיקה רב תרבותית. וככל שהמורים ילמדו את זה, כלומר להכניס את זה כבר לאוניברסיטאות, למוסדות להכשרת מורים למוזיקה, ותכף אני אגיד מה קורה היום, ומה קרה בינתיים. אוקיי, גמרנו את התוכנית, ישירים ושורשים, בדקתי מה זה עושה, מה זה לא עושה. המחקר הזה פורסם בתשע"ה. ביוני 2016 יצא דוח ועדת ביטון, אתם כולכם יודעים מה זה? ואני התחלתי ללמד קורס בנושא מוזיקה יהודית במכללת לוינסקי, בפקולטה לחינוך מוזיקלי, כלומר סוף סוף נכנס משהו. בדלת האחורית, קורס מקוון, מעט מפגשים פנים אל פנים. אני עוד חופרת להם על זה שזה צריך להיות קורס פנים אל פנים, כל הזמן, סדנאי, כשלומדים לשיר, אולי פעם זה יקרה. בכל מקרה זה יותר ממה שהיה קודם. במינותי ליושב ראש ועדה, כבר דיברנו על זה. מה נעשה בתחום הפיוט? בעקבות המינוי שלי ליושב ראש הוועדה הזאת, נבחרו ארבעה פיוטים, להם נכתבו עיבודים לתזמורת כלי קשת ולתזמורת כלי נשיפה במסגרת בתי ספר מנגנים. כל פיוט עובד בשתיים עד שלוש רמות קושי. 10 פיוטים שלהם נכתבו עיבודים למקהלת ילדים בשתי רמות קושי, ספר שירים ושורשים 4 שהוא מחכה לאתר כדי לעלות, ותוכנית לימודים למגמות מוזיקה שעוסקת בפיוט באמצעות חקר, תלקית ו-PBL, למידה מבוססת פרויקטים, שזה אני כתבתי. ואני אראה עכשיו רק דוגמה, למשל, אחד העיבודים. רק תווים אני אראה, שנייה. אוקיי, ככה זה נראה. זה נמצא באתר מפמר מוזיקה. כל מורה למוזיקה או מנצח מקהלה יכול לקחת. פה זה לכל. יש לנו גם... יש פה גם לכלי קשת, למתחילים, ויש גם למתקדמים. וזה יורד, נכון? כן. מה? פה לא ראו? תאמינו לי, היו שם תווים. כי עד שעבור לתקן את זה... כלומר, אין חיבור, כנראה שאין חיבור לאינטרנט. אז למה לא רואים את מה שבאינטרנט? טוב, לא משנה, אנחנו סתם... לא, זה במילא לא שומעים, אז מה שיהיה אחר כך באשמה זה יותר חשוב. שירים ושורשים דיברתי. היחידה הבית ספרית, אני אקצר כי יש לי 10 דקות. היחידה בית ספרית מדברת על הוראת מסורות מוזיקליות, התחלנו ברבלה. המוזיקליות של קהילות ישראל. התוכנית יכולה להיות חד שנתית, דו שנתית או תלת שנתית. תלוי כמה אתה רוצה להעמיק. התפיסה משלבת בין מסקנות דוח ועדת ביטון, למידה משמעותית בתחום המסורות המוזיקליות, וגישות שונות להוראת תחום המוזיקה. נדלג. התוכנית כוללת את גישות ההוראה הבאות, חקר, תלקית ולמידה מבוססת פרויקטים. בשכבה יוד הם עושים עבודת חקר על הפיוטים. יוד א', תלקית בנושא פיוטים, ויוד ב', בהמשך למה שהם עשו ביוד ויוד א', למידה מבוססת פרויקטים. רגע. שכבה יוד. בשלב א', השלב הזה הוא רלוונטי גם לתלקית וגם ללמידה מבוססת פרויקטים. כלומר, תלמיד, מורה יותר נכון, שמחליט שהוא רוצה ללמד רק למידה מבוססת פרויקטים, עדיין הוא חייב לעשות את השלב הזה. שזה הגדרות מושגים, מה זה קהילה, מה זה פיוט. חשיפה למסורות מוזיקליות שונות. הילדים ממש בפועל, בכיתה, כמו תוכנית שירים ושורשים, לומדים לשיר את הפיוטים, להאזין להם.
לומדים מאפיינים מוזיקליים שונים, סולמות מיוחדים, אופני שירה, וכל מה שקשור למוזיקה חוץ מערבית, אבל גם מערבית. לומדים על אודות כלי הנגינה שמאפיינים, ונפגשים עם פייטן ונגן. כלי נגינה, למשל, הודו, מפגש פייטן נגן, אני רוצה להשמיע לכם, ופה אני מקווה שכן נראה, כי קודם ראו. פה זה כבר חשוב לראות, לא רואים. לראות ולשמוע. לא, לא, זה לא קשור, זה מופיע פה, אני לא רואה את זה במסך. זה ביוטיוב? איפה את? זה... או זה במצגת? אבל לא רואים. וחשוב לראות. מאיפה נכנס לזה? זה אצלי, זה קישור בתוך המחשב שלי. בגלל זה ביקשתי קודם לשאול טוב. וקודם שמעתם? הצלחתם לשמוע קודם? כן, וגם ראינו. עכשיו רואים? לא, עדיין לא. לא, לא, לא. זה לא עובד ככה. זה לא, רגע. למה לא רואים את זה, אבל? קודם ראינו את זה, כן. רגע, תכף נעשה משהו. למה לא רואה? בסוף זה יהיה, עוד שנייה. אוקיי. זה מפגש פייטן נגן בבית ספר. טוב, אני עוצרת את זה, רגע. כי אני רוצה לראות משהו אחר. רגע, אבל המזגר. אוקיי, ואני אראה גם את זה. זה רואים? זה בתיכון אצלי. מגמת מוזיקה, הם עשו לזה, עשו להם סדנה. סליחה שאני קוטעת בגסות, אבל אחרת אנחנו לא נסיים את זה. ויש לי דברים יותר חשובים לראות. אוקיי. כפי שאמרתי, בכיתה י' הם עושים עבודת חקר, בוחרים קהילה או שתיים שמעניינת אותם, חוקרים את התרבות, את ההיסטוריה ובעיקר את המוזיקה, כותבים רציונל לבחירת הקהילה. ואני מדלגת על כל זה. אוקיי, פה תכננתי ללמד אתכם. אפשר ל... יש לנו... אין לנו, יש לנו 3 דקות, יהיה לי יותר זמן? כן, אבל זה לא הסיום, זה לא הסיום. הפיוט לך דודי, למשל, הם עושים חקר מקרה. איך קרה ששתי קהילות טוענות שהלחן של הפיוט שלהם הוא נכון, כשכל השוני זה בשורה אחת, אוקיי? את זה אני אשמור לסוף, ואז אני אלמד אתכם. כי קודם אני אראה את מה שצריך. רגע, זה שיקופית, לא זוכרת איזה מספר. יש תוצרי ביניים לכל אחד מהדברים. תוצר ביניים זה נגיד כל פרק שהם כותבים. אפשר להדליק את האור? קצת חשוך לי פה. כל פרק שהם כותבים, הם צריכים להציג בפני הכיתה לקבל משובים.
הם גם צריכים לכתוב רציונל. אני רוצה לקרוא לכם רציונל של ילדה שכתבה לי את זה השנה. למה היא בחרה בקהילת יהודי טורקיה? הסיבה הראשונה היא שיש לי שורשים בטורקיה, סבי נולד שם, ורציתי לבחור בקהילה שתהיה מחוברת אליי באיזשהו אופן אישי. זה ללא תיקונים. הסיבה השנייה היא שרציתי קהילה שיהיה לי מה לחקור עליה וללמוד דברים חדשים באמצעות המחקר. בניגוד לקהילות כמו תימן ומרוקו, הקהילה הטורקית היא קהילה שפחות שומעים עליה ויודעים עליה, ולכן יהיה לי יותר מה ללמוד ממנה. הסיבה השלישית היא שהמוזיקה הטורקית מצאה חן בעיניי מפני שהיא מוזיקה מורכבת, והיא מכילה רבעי טונים וכל מיני סולמות שאנחנו לא רגילים לשמוע במדינות המערביות. תמיד מעניין אותי ללמוד סגנונות מוזיקליים שונים ממה שאני רגילה. והסיבה הרביעית והאחרונה היא שאני רוצה ללמוד לפתח שמיעה לרבעי טונים וללמוד מקאמים שונים. אני משערת שהחשיפה לפיוטים הללו תעזור לי בכך. למה חשוב הרבעי טונים? יש לה שמיעה אבסולוטית. בשבילה רבע טון... היא בכיתה יוד. בכיתה יוד א' עושים תלקית, כלומר חוקרים פיוט, חוקרים כמה פיוטים ממש מבחינה מוזיקלית, טקסטואלית, ספרותית. גם פה יש רציונל שאני לא אקרא אותו, והם צריכים לכתוב מהו האני המוזיקלי. אז כי ביוד ב' הם יעשו עם זה משהו, תכף אני אגיד. אתרת האני המוזיקלי שלי כשילוב של סגנונות רבים, הוא מתאר שהוא אוהב ג'אז תזמורתי ומטל מתקדם, ואחר כך הוא מסביר מה זה מטל מתקדם. סולמות, מקצבים מזרחיים וערביים, אבל משמרים את הכיוון המוזיקלי של המטל מערבי. הוא רוצה לעשות את ההפך, להכניס קצת מטל בפיוט וקצת פיוט במטל, וכדי לשמר את זה, הוא ישמור את המילים ואת הלחן, את אופן השירה ואת הסולם ואת המקצב, אבל הוא ישנה את המהירות, נגינה עם כלים באפקט דיסטורשן, עוצמתית יותר, ואילתור בסולם חיג'אז בגיטרה חשמלית, ארפג'ים ממושכים, ובקיצור, גם להקה כמו תזמורת מטל, זמר, בסיס, שתי גיטרות, אחת מלווה, שנייה סולו וטופים, הרבה רעש. ביוד ב' הם צריכים לקחת את הפיוט שהם חקרו את הקהילה שלו ביוד, חקרו את הפיוט ביוד א', כתבו מעני המוזיקלי לבנות הרכב נגינה, ולעשות חזרות, בעצם לבצע את זה, ובסוף בערב מגמה ובבגרות הם מבצעים את זה. מה שאני רוצה להראות לכם עכשיו, אמרנו שאת זה צריך, זה אני צריכה להוריד, נכון? לא? אוקיי, אז נעשה כמו קודם. העתק. אני אשתיק אותו פה ואני אשים אותו פה. אני אשים את זה פה. דבק. איך לא? אין בכלל עכשיו. עוד. אוקיי, אוקיי, הבנתי. זה, הם לקחו את אל נורא עלילה, אלה י' ב' כבר, אחרי שעברו את כל התהליך. קצת זייף. אוקיי, ואני רוצה להראות מישהי אחרת בכיתה הזאת, שלקחה את אותו פיוט. הם משנים, לא, זה, מה זה המקור? של איזה... אבל זה לא, אתה יודע את הלחן המסוים הזה שאתה מכיר אותו, שזה לחן אחר. עוד אחד? יש עוד הרבה. עכשיו, למשל, פה הם לקחו, היא לקחה את אותו פיוט, את אותו לחן, והעיבוד שונה לגמרי. אלוהה, אלוהה, אלוהה.
אותו לחן. אני ממש אראה לכם התחלות רק. אחד דודי מסורת נדלג, רגע, פה, ועוד שתי השוואות אחרונות. אוקיי, שימו לב, אדון הסליחות, מה נהיה מזה? עשו מתוך הלחן המקורי והלחינו הלאה. והאחרון שאני אשמיע לכם. גם, אדון הסליחות. פה זה ממש, הם כבר הלחינו את זה ממש, מחדש. עוברים פה לשני סגנונות, מתחילים בבוסנובה ועוברים למשהו אחר. את לך דודי? אז אני אלמד, אוקיי. ורגע, ונעשה ויהי אור פה, רגע. ונחזור לאיפה היה לך דודי בהתחלה. זה אחרי, נכון? אני מחפשת את הלכה דודי, את הטקסט, למרות שבטח כולם יודעים. לא, לא יודעת איפה זה. היה. היה. טוב, הלכה דודי הזה, כן, הלכה דודי הזה, טוב, לא יודעת איפה הוא. הוא מאוד פשוט. נתחלק לעד אסנת. אתם קבוצה אחת, בלה קבוצה שנייה.
ולבהל, זה שניים שאני מכירה, אז אני יכולה להגיד את השמות. לא, אני קוראת מחשבות, אני יודעת. אז כך, אני עומדת פה. זה הולך ככה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. פה השוני. לך דודי לקראת קלה. זה אתם. ואתם, לך דודי לקראת קלה. וכולם אחר כך, פני שבת נקבלה. ועכשיו גם נלמד. אני שרה חלק ואתם אחריי. הרי חכי. קאץ'. לך דודי לקראת קלה. כולם? לך דודי לקראת קלה. אני? פני שבת נקבלה. פני שבת נקבלה. רק אתם. לך דודי לקראת קלה. לך דודי לקראת קלה. עוד פעם בלעד שם. לך דודי לקראת קלה. ואתם? לך דודי לקראת קלה. לך דודי לקראת קלה. בואו ננסה רגע ביחד. לקראת קלה, לקראת קלה. כל אחד זוכר? לקראת. יפה. לך דודי לקראת קלה. לך דודי לקראת קלה. וביחד. לך דודי פני שבת נקבלה, פני שבת נקבלה. בואו ננסה ביחד. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. תוך שנייה מקלה בשתי קולות. אוקיי, זה של יהודי איטליה. ספרד, איטליה. יהודי ליבורנו שרים את שלכם. למטה. לקראת, לא, לא, אתם. יורד ואתם הגבוהים. יהודי ליבורנו שרו את הנמוך ואמרו, זו המנגינה שלנו, זה הלחן הנכון. יהודי פירנצה אמרו, מה פתאום? שלנו נכון. למה זה נכון? כי בשבת אי אפשר לשיר שיר מנגינה שיורדת למטה. שבת זה מעלה. לקראת קלה, לקראת קלה. לא מתאים, מה השבת עכשיו יורדת למטה? צריכה לעלות. בדקתי, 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 מסתבר שפשוט מישהו הלחין את זה בשני קולות. אלה זכרו כל אחד, אלה זכרו את הקול השני, וכמו תמיד אצל היהודים יש ויכוחים, השורים ביחד. תודה רבה לכם. בואו, כן, כן, נכון. נכון, זה גם כן דרך יד בן צבי, וזה מופיע באתר סנונית. ברור. נכון? רגע, אני רק סוגרת את שלי. ביוטבתא יש מורה למוזיקה ותיק ששמו טוביה, אינני זוכרת של משפחתו. הוא עסק בנושא הזה של חיותים. תודה רבה. הוא עסק בזה שהוא מתלמידי בתי הספר, הוא ביקש שכל אחד מהתלמידים, זה התחיל בזמנו, זה התחיל כבר לפני 20 וכמה שנים, שכל תלמיד של בית הספר, כל תלמיד של הכיתה ישיר שיר מהבית. לאו דווקא פיוטים. כן. ולמד את השיר, ביקש שהכיתה תשיר את השיר, ועם השיר בדיוק כל התוכנית הזו, כבר לפני 20 שנה, יש לו אוצר אדיר של שירים
אני אמרתי 20 שנה הכי יותר טוב, 30 שנה, וזה משהו של טוביה מיוטבתה. יוטבתה לא רק של הקקאו, אלא גם של היוטיר של המוזיקה. תזמין אותו, אני נשארת, זה מה? תזמין אותו שיבוא.